דיברנו זה שהוא מת, נו. מת, נכון? איך הוא מת? מה את לא יודעת? אתה יודע איך הוא מת? מסמים מיותרים, סמים. סמים? סמים נתנו לו. אתה מכיר שירים שלו? של מי? של מייקל ג'קסון? כן. נו, זה מייקל ג'קסון. זה הזמר הזה. כן? נו, שהופיע עם שלמה ארצי גם. מה פתאום עם שלמה ארצי? בטח, נו, בשמאנו, בתל אביב, בפארק. מה פתאום, הוא לא היה עם שלמה ארצי. אז אם הוא היה פה בארץ. יכול להיות, לא יודע. נו, ואז הוא היה עם שלמה ארצי ולקח אותו סיור הופעות. אתמול. איך קוראים? אתה מכיר שירים שלו, אתה מכיר? של מי? של מייקל ג'קסון. לא מכיר. יש... איך זה הולך? לא מכיר, לא מכיר, לא מכיר. אני בכלל לא מכיר, אני... כלום, אתה לא מכיר שום דבר? לא. אז איזה זמרים אתה מכיר? שלמה ארצי, אני מכיר אותו. איזה שירים שלמה ארצי אתה מכיר? זה... שכחתי כבר. שכחת. אז אולי גם מייקל ג'קסון שכחת? לא. לא ידעת בכלל? לא. אז איך אתה מבדיל בין מה שלא ידעת למה ששכחת? שכחתי מה אני יודע, מה אני אגיד לך. מה אתה חושב על מייקל ג'קסון? שהוא קיבל לסמים מהרופא שלו, והוא מת מיתר סמים, נו. אוקיי. איך קוראים זה? יתר סמים? איך קוראים זה? מנת יתר. מנת יתר, כן, מנת יתר. והוא היה מבולבל, ואז הוא לא הופיע להופעות. והרופאים בדקו אותו, השכנים, האמא שלו, אחותו, הגיע אליו הביתה והוא ראה שהוא מת. לא יודע למה, לא רוצה לדעת. למה? למה? הכרת אותו? אני לא הכרתי אותו בטלוויזיה, בכתבות בטלוויזיה. מה? שהוא אסף ילדים, שם עשה איתם אונס וכל מיני דברים. לבית ספר. אה, זה רק לבית ספר? אחלה רקדן הוא היה, תאמיני. מה הוא היה? לא מדברים על רקדן, מדברים על דברים אחרי המעשים שלו, הלא טובים שהוא עשה. גם מעשים טובים וגם מעשים רעים. איזה מעשים טובים הוא עשה? הוא תרם המון כסף למוסדות, אין לי מושג, והוא תרם. מה הוא תרם? רגע, למי הוא תרם? לא יודע, לגורמים, לגורמים של ילדים, משהו, הרוב על ילדים. לילדים הוא תרם, לא יודע אם כסף, הוא תרם. לא. חוץ מה שהוא תרם את החומר, אני מדבר על כסף, גם הוא תרם. אה, הוא תרם כסף? אבל למי? תרם למוסדות. הוא בא לפה לארץ. מה קשור? הוא גם תרם פה בארץ? לא. אז מה הוא תרם? הוא תרם בארצות הברית, לא פה. פה הוא לא תרם כלום, מה הוא תרם? אז לא תרם לנו שום דבר. אתה רוצה את הכסף שנקנות לראות את הפרצות. אז שילך כי בנימט אם לא תרם לנו שום דבר. מה אכפת לי ממנו? אז אתה אומר שטוב שהוא מת. אני לא אומר שאף אחד שעמת, לא מאחל אף אחד שעמת. אבל גם את ג'קסון. והוא לא תרם. מאיפה אתה יודע שהוא לא תרם? אתה אמרת שהוא לא תרם. אבל היה כתבות, אני אמרתי שהוא תרם. פה בארץ. לא, בארץ לא. מה אנחנו אכפת לנו חוץ מפה? אוקיי, פה הוא לא תרם כלום. הוא תרם את זה שאתה תתן לה כרטיס בשביל אותה פרצוף. אז אנחנו בסוף תרמנו לו. כן. אתה מבין? אז בסוף תרמנו לו. אתה מבין מה זה תרע? אז הוא לא תרע. לאן אתה רוצה להגיע איתי? בוא, אתה רוצה מלחמה איתי? בוא, אני מוכן, כן. אז אני אומר לך בשתי מילים, בשתי מילים. כן. בשבילי הוא היה רק רקדן, חוץ מזה הוא היה סתם. רגע, אבל הוא גם שר. בסדר. אז הוא רקדן וזמר. גם. אז לא רק רקדן. הוא היה בסדר. רקדן, זמר, והוא אוהב ילדים גם. כן, הוא אוהב הרבה ילדים, הוא היה... הוא עשה בייביסיטר. Что ты думаешь? Это же кази Майкл Джексон, рок-стара. Рок, ну рок, да. Что я думаю? Я о нем ничего не думаю. Это не моя музыка. У меня музыка другая. А музык? Не другая, балалак. Гитар, балалак? Балалак. לא, לא, אני לא אצלם. למה? תזרום איתו, נו. כן, זה איזה בובה. אני לא מכיר אותו. נו. אתה לא מכיר שירים של מייקל ג'קסון? אלי, מה השירים של מייקל ג'קסון? זה הבן זוג שלי. בוא, מאמי, בוא. בוא, מאמי. אני בית בן ארון, ארי, מה זה? זמר אחד ויחיד. קשה לי להאמין שיהיה עוד אחד כמוהו, אי פעם. מה היה מיוחד בו? הכל. התנועה של הגוף. בן אדם אומן, היה ממש אומן, ממש בכל התכונות שאומן צריך להיות. אתה זוכר שירים של מייקל ג'קסון? בטח. איזה שיר אתה זוכר? בילי ג'ין. איך זה הולך? בילי ג'ין, לט מה? עכשיו יראו אותי קליינטים שלי, תעשה לי פדיחות. תשאיר, למה? אולי זה יביא קליינטים. בילי ג'ין, לט מי סון, כן? חבר'ה, אתם יודעים איפה אופנת סטינג נמצאת? מזמנים, קולקציה של קיץ, יפהפייה. הזדמנות שלכם לבוא לראות, וכל מי שיבוא ושיגיד לי שראה את הוידאו שלי, יקבל הנחה, אני מבטיח.